וואו, זה תמיד ככה קרוב? בוקר טוב לשיעור של 9, יאללה, להכניס לראשון ויצאנו לדרך. בואו. יחיאל ססה, מורה ומחנך לנהיגה קרוב ל-30 שנה. במדרגות הנאות נצמדים לשול בימין ומשאירים נתיב פנוי. אבל מרגע שהדנקל נפתח, אני החלטתי לעשות שיפטינג. ממורה נהיגה למורה נסיעה. עכשיו אנחנו מתרגלים יציאה מהירה לעקיפה, יוצאים לעקיפה ומשדרים לכולם. אני איש רציני, יש לי תיק, יש לי עבודה, סליחה. זכות קדימה ליורדים. לא צריך לקפוץ על הרכבת איך שהיא מגיעה. אתם לא עדר בפלו. לתת להם לרדת בנחת, שלום, have a nice day, אפשר גם בלעז. עכשיו לשעות פנימה, לתפוס את המקומות הטובים, קדימה! כולם, עיניים לכביש, יד מנופפת ומבט מתנשא לנהגים ברכבים הפרטיים. קדימה, קדימה, להתנסה מכל הלב. דנקל, הרכבת הקלה יוצאת לדרך עם הקו האדום, מפתח תקווה ועד בת ים. דנקל, הבחירה הקלה.